שלום, היום אנחנו נדבר על נייר טואלט. מה כתוב כאן על הנייר טואלט? טישו דו שכבתי משובח. מה המילה הזאת? אנחנו בהתחלה קוראים את זה ברכות, זה נראה כמו המילה ברכות, אבל זה לא הגיוני. אז אנחנו מבינים שכתוב כאן טישו דו שכבתי משובח ברכות חדשה. מה זה רכות? שזה רך, והרכות הזאת היא חדשה. מה זה דו שכבתי? דו זה שניים. זה לא בשפה עברית, זה בשפה ארמית, אבל זה נכנס לעברית. חד, כמו חד פעמי, דו, תלת. אז דו זה שניים, יש דו צדדי, דף דו צדדי, שכתוב משני הצדדים זה דו. דו זה שניים. עכשיו, מה זה דו שכבתי? שזה שתי שכבות. מה זה שכבות? לנייר טואלט יש שתי שכבות. כל דף עשוי משתי שכבות. מה זה שכבות? לדוגמה, לבצל יש הרבה שכבות שמקלפים עוד ועוד ועוד. כשאנחנו בחורף לובשים גם חולצה וגם סוודר וגם מעיל, יש לנו 3 שכבות. כמה שכבות יש? לטישו יש 2 שכבות, אז הוא נקרא דו שכבתי. אז שוב אני קוראת, נייר טואלט, טישו דו שכבתי משובח זה טוב מאוד, ברכות חדשה.